קליניקה התגעגעתי מאוד, אבל חזרתי עם משהו שהיה שווה לחכות בשבילו. ישן, אבל חדש. איפשהו בימי הביניים, שייפר אדיר בשם קארל אקסטרום, המציא גלשן שנקרא סימטרי, אבל מאז זה נשכח בהיסטוריית הגלישה, אבל ככה נשמר בזיכרונות של אנשים. והיום יש גל חדש של הרבה שייפר מקצוענים שמפתחים לעצמם ומראים שהגלשנים האלה עובדים בכל מיני תנאים, מי הכי טוב שאפשר בג'ילנד, ולגלים ממש ממש לא מוצלחים בניופורט ביץ', וניסיתי לפענח את זה בראש ולא הצלחתי. דיברתי על זה גם קצת עם ג'וש קר, והוא אומר שזה אחד הדברים היותר מרגשים וחדשניים שמביאים תחושה חדשה לגלישה שלו בזמן האחרון, אז לא הייתה לי הרבה ברירה, הזמנתי גם שורטבורד וגם גלשן שורט שהוא קצת יותר היבריד, יותר מורחב. חלק מהמובילים של הגל הזה זה מט פארקר מאלבום סרפבורד. הוא פיתח דגם אחד שנקרא דיססים, שאפשר לתרגם אותו לכל מיני אורחים וסגנונות. באלמנטים הטכניים שלו, הקונקייב הוא אותו קונקייב, מבנה הרייל הוא אותו מבנה, מבנה הרוקר הוא מבנה של שורטבורד היי פרפורמנס. רק האוטליין ומיקום החרבות שלו בעצם משתנה. הרייל הוא מידיום רייל, סטנדרטי של גלשן היי פרפורמנס, שמאפשר חדירה מאוד מאוד קלה למים. ברמת הקונקייב שלו יש לנו סינגל די עמוק שמתחיל באזור החזה. יש לו גם דאבל עדין לכל אורך הדרך, זה מעמיק פה עד לאזור החרבות, ואחרי זה משתתח ביציאה החוצה. והרוקר שלו, זה רוקר של גלשן היי פרפורמנס לכל דבר, של שורטבורד, שמאפשר את התנועה אל מול הקיר בצורה מאוד מאוד קלה, אבל שומר על חלק יחסית כאן שטוח. והקיקטייל שמאפשר את השחרור הקל יותר של הגלשן בסיומת של הביצוע. זה משייט לאורכו ועושה את התנועות התחתיות, הבטן טרן, התנועות העליות, הליפ טריקס וכל הסיבובים על הפייס. קצת יותר שחרור כי זה רייל של גלשן רגיל עם חרב מאוד מאוד גדולה. ככה שזה מקנה זריזות ושליטה גדולה, אבל כשנכנסים לבטן טרן, התחושה מרגישה סטנדרטית לחלוטין עם המון המון דרייב. אנחנו יכולים לשים קוואד וקוואד, אבל דווקא בעזרת חרב טווין אנחנו משיגים המון גריפה שמקבילה כמעט לעוצמת הגריפה של הצד השני, אבל גם המון המון שחרור ושליטה וריספונס שבאים מעולם הטווין פין. צד שני, אתה לא מאבד פה את האלמנט של ההיי פרפורמנס. זה עוזר לנו לעלות אל הפייס או אל הליפ בזריזות יתרה, ובגלל אורך הרייל הזה, זו תחושה שהיא קצת יותר אגרסיבית מטווין פין כשאתה ניגש אל מעלה הגל. הדרייב, הפלואו, על הפנים של הגל מאפשרים את התחושה הזאת של מי שיש לו טווין יודע מה מדובר. הכלילות הזאת של הזרימה והתגובה מתנועות קטנות של הרגל שלנו. ושימו לב, תמיד הרייל הארוך והחרב הזו היא בצד הבעונות. אני רגילר, זה גלשן שהותאם לי. עלינו למעלה, סיימנו את הסיבוב. החלק הזה נכנס לביזנס. כמו שבסוולות גדולים או בטווינים, הרייל נכנס אל פני הגל, חלק אחד שלו בכלל באוויר, בגלל תחתית ה-V בדרך כלל. זה תרגום אחר, מקצרים פה את כל האזור הזה, מדביקים לו את השתיים האלה, ואז יוצרים מהירות סיבוב ושינוי כיוון כל כך עוצמתית, שבעצם זה מקנה תחושה רעננה ושונה יותר ממה שמכירים רוב הזמן. סיבובים ארוכים יותר, קרווינג ארוך, פניות סופר קריטיות בליפ ארינג, איזה יתרון זה מקנה לנו בעצם בגלים של ישראל, גלים צ'ופים, שצריך לשנות מהם כיוון בזריזות יתרה ולשמור על פלואו תוך כדי. ופה אני רוצה לדבר על האלמנטים של הזרימה והגלישה על הגל, יותר מאשר האספקט של הביצוע על הליפ. כמובן שהגלשן הזה מוציא ביצועים מאוד מאוד מעניינים, שלא חוויתם, ברמת ההי פרפורמנס מאוד מאוד גבוהה, אבל שינוי הכיוון והזרימה שהגלשן הזה מייצר, זו החוויה החדשה שאני חוויתי דרך הרגליים שלי, כי חוויית הרכיבה, הקרוזינג איתו על הגל, היא משהו שמשלב לנו גם וייב של טווין, גם וייב של פיש והמון המון שורטבורד. אני יכול להגיד רק שדיין ריינולדס הגדיר את זה באיזשהו מובן מעניין, הוא אמר אני גולש על קוואד, אני גולש על טווין, אבל אני מרגיש הכי הרבה טרסטר. בעצם זה גלשן סופר דרייבי, זריזות יתרה, וייב כזה יותר קליל שאתה שרואים אותך מרחף על טווין פין, כשאתה קצת יותר סטייל כזה וקרוזי. הגלשן הזה בעצם הוא נכון בעיניי ובגלל זה בחרתי להציג אותו, כי הוא מאפשר לנו בכל מיני תנאים חוויית רכיבה שהיא שונה ומעניינת אבל נכונה. אני גולש על טווינים, אני גולש על פישים, אני גולש על שורטבורדים, והגלשן הזה הוא בעיניי חלק בלתי נפרד מקוויבר של גולש שאוהב את זה. אמנם זה לא יהיה הגלשן הראשון שלכם, אבל הוא כן מומלץ לגולש אוהב טווינים או פישים, חייב לנסות את הדבר הזה.
הדרייב והמהירות קדימה איתו, זה חוויה שאין שנייה לה. במיוחד בתנאים שהם רוב הזמן או משהו, רוחות, גלים נמוכים. דווקא הגלשן הזה הפתיע אותי מאוד, לא בהכרח בתנאים הטובים, בתנאים הפחות טובים, כי היכולת שלו לייצר מהירות או פנייה או שינויי כיוון כדי להיכנס לסקשן, הם משהו אחר. הם לא קיימים בשום גלשן אחר, וכן, בגלל השילוב של הרייל הארוך יותר, הרייל הקצר, והסטאפ הזה של חרבות. אז מה אני אגיד לך, קליניקה, זה אולי לא רעיון טוב, או כן רעיון טוב, זה לא הכי מסחרי, כי אין כאלה גלשנים במלאי, צריך להזמין אותם בקסטום, לפי העמידה שלכם, הסטנס, אתם רגולר או גופי, אבל זה דבר נדרש. במקרה הזה יש פה גלשן שהוא מווריאל פורם, אז עשיתי אותו קצת יותר קל, בחוף גם גלשתי על פיו ארוך יותר, ושניהם הקנו לי חוויה שלא הרגשתי לפני כן, הייתה דומה לכל מיני דברים, אבל הייתה חדשה לחלוטין. בעצם הגלשן הזה הורז את הגלישה בצורה אחרת, ואתם מכירים את הקטע הזה של, אחי, ראית את הגל שלי? אז זה קורה לי כל פעם. ואני מכור לגלשנים, כן? אבל דווקא הגלשן הזה אני חוזר עליו, ויש לי הרבה גלשנים חדשים, אז אני ממליץ לך בחום, אתם רגולרס, זה גלשן 5-7-27 ליטר, מוזמנים לבוא. יו!